לא מצלם את הפנים שלך. לא קשור, אל תצלמי אותי, לא שום דבר אצלי. אסמאל, בוא נגיד לך. דפנה. אני רוצה לראות מה קורה איתם. אני רוצה לראות שלא יקרה להם שום דבר. לא מתקרבת אליך, אני עומדת במרחק. זה, אני... לכי מפה, לכי. תעוף עם צוף מלך, אני רוצה לראות את זה. תעוף עם צוף מלך. עומדות בדיוק איפה שאנחנו עומדות בכל יום בשבוע, פעמיים. תורידי את היד ממני. תורידי.